טוב, האמת שזה בגדול זה הרצאה של שעה, אז אני משהו אצטרך להכניס פה ברבע שעה, זה להספיק לעניין. אז יש לנו כל מיני סוגי אמצעים עם מניעה, אנחנו ננסה ככה במהירות לעבור על חלק מהם, לפחות על הדברים שיותר מתקבלים כחידושים. אז קודם כל אני חושב שאחד החידושים לרופאים זה קודם כל, זה לתת לנשים לבחור את אמצעי המניעה, והאוטומטיזציה הזאת של אישה שנכנסת לרופא ויוצאת אוטומטית, איזה גלולות את רוצה צריך להיגמר. ואנחנו רואים פה בשקף הזה, אתם רואים יפה שכשנותנים לנשים לבחור את אמצעי המניעה, אז 70% ממשיכות להשתמש בו לעומת 9% כשלא נותנים להם לבחור. אז מה חדש באמת בגלולות? קודם כל צריך לזכור שנשים נוטות לשכוח גלולות. הן נוטות לשכוח גלולות הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים, וככל שהן צעירות יותר, הן שוכחות יותר. האמת שכל אמצעי המניעה נכשלים יותר אצל צעירות ואצל צעירים לעומת אמצעים אחרים. אבל עד 50% מהנשים שוכחות לפחות גלולה בחודש, בין גלולה לשלוש, והן חושבות שזה בסדר. וזה הבעיה, והרופאים שאין להם זמן לדבר איתם, הם לא שואלים אותם כמה גלולות אתם שוכחות עד שבסוף מגיע הריון. אז סיבות, כמו שאמרתי, זה גיל ואי שיתוף האישה ואורח חיים שלא מאפשר רוטינה. לא רק בעולם, גם בארץ, אתם רואים באיזה סקר שעשינו, 29% מהנשים שוכחות גלולה בחודש. אז אחד הדברים שעושים זה שיפסיקו לשכוח, זה משנים את צורת האריזה. כל האנשים שלקחו פה גלולות פעם, לקחו גלולות בצורה של 21 יום ושבעה ימים הפסקה, והיו צריכות ביום השמיני לזכור לקחת גלולה. עכשיו את זה שוכחים, ולרוב שוכחים את הגלולה הראשונה, ובגלל שהגלולה הראשונה נמצאת מיד אחרי הווסת, בטוחים שאי אפשר להיכנס להיריון, הפתעה זה הגלולה שהכי מסוכן לשכוח. הכי יש סיכוי להיכנס להיריון. היום אנחנו עוברים לגלולות של 24-4 או 26-2, הווה אומר האריזה, היא אריזה שלוקחים 365 יום בשנה. וזה מוריד מהשכחה, וזה גם מוריד מהיעילות, ומעלה את השכחה, מוריד את השכחה ומעלה את היעילות. ופה אתם רואים באמת, כשמעבירים נשים מלקיחה של 21-7 ללקיחה רציפה, שפחות נשים שוכחות את הגלולה הראשונה בחודש. ורואים את זה גם בתוצאות, זאת אומרת שאנחנו מסתכלים כמה נשים נכנסות להיריון, בגלולות 21-7 לעומת 24-4, אז אתם רואים את ההבדלים, הם בכל מקרה יותר. עוד דבר שישנו, שבגלולות של ה-21-7, בשבעה ימי הפסקה, נשים סובלות מכל מיני תסמינים, כמו שאתם רואים פה, אחרי ממיגרנות, כאבי אגן, רגישות בשדיים, תפיחות, והתופעות האלה משמעותית יותר גדולות בחפיסות של 21-7, בשבעת ימי הפסקה, מאחר וההורמונים מספיקים לרדת לחלוטין, לעומת זאת בגלולות של 24-4 התופעות האלה הן פחותות. אפשר גם לתת היום טיפולים של מתמשכים, הווה אומר שהווסת היא לא חשובה, למרבה הצער הגלולה הזאת עם הירידה של הפופולריות של טבע הם הפסיקו להביא אותה, אבל זו גלולה שהייתה ארוזה מראש לשלושה חודשים, הווה אומר נשים מקבלות ווסת פעם בשלושה חודשים, יש בארצות הברית גלולה שקוראים לה ליברן, שמקבלים את הווסת פעם בשנה. ואפשר לבנות את זה גם מגלולות רגילות, פשוט לקחת חפיסה אחרי חפיסה, והווסת היא לא חשובה, למרות שהרבה מאוד נשים חונכו שווסת זה דבר נפלא ומנקה ומוציא רעלים ולכלוך וכל מיני שטויות כאלה. מה לגבי אמצעים שהם לא על בסיס יומי? אז יש לנו את הטבעת, הנוברינג, שזה בעצם חפיסה של גלולות שאישה מכניסה לנרתיק, וזה מפריש כל יום גלולה. דבר נפלא, כי אל תשכחו שאחד הבעיות עם גלולות זה שנשים שוכחות לקחת. למה הן שוכחות לקחת? כי הן עובדות לא סדיר. קחו רופאה שעושה תורנויות, קחו דיילת, קחו מישהי שעובדת במשמרות, הן לא מסתדרות עם הגלולות, זה לא עובד להן לפי השעות. פה זה דבר נפלא, מכניסים את זה פעם בחודש, וזה שם, ונשים מהסוג הזה שעובדות בצורה לא סדירה, מאוד שמחות לקבל את זה, שלא לדבר על זה שיש לזה מינון נמוך. פטנט אחר שישנו ללקיחה ממושכת, הם המדבקות ששמים פעם בשבוע. פחות פרקטי בארץ, כי א' יש להם מינון גבוה, ושניים, כל מי שהולכת לים, חוזרת ישר עם החול מסביב לפלסטר הזה, והם לא אוהבות את זה.
אז היא פחות פופולרית מהטבעת. השינוי הגדול שחל היום הוא בעיקר בהתקנים תוך רחמיים. כשאנחנו משווים יעילות של אמצעי מניעה, אז אתם רואים שאם אנחנו מסתכלים על גלולות וזה, כולם נמצאים פה באפס פסיק משהו, הגלולות וגם ההתקנים. אבל כשאנחנו מסתכלים על יעילות מעשית, בגלל שנשים שוכחות גלולות, אז הגלולות בטוחות בערך ב-91%. וזה מאוד נמוך יחסית ל-99 שאנחנו מבטיחים לאנשים שאנחנו נותנים להם. לעומת זאת, ההתקנים נשארים בדיוק באותה רמה כמו שהיו ביעילות תיאורטית ויעילות מעשית כמעט אותו דבר. שלא לדבר על זה, שימו לב, נשים יש להם סביעות רצון משמעותית יותר גדולה, ואומר 33% מהנשים אחרי שנה מפסיקות גלולות, לעומת בערך 20% שמפסיקות התקנים. התקנים יש בכל מיני צורות, כמו שאתם רואים בצד ימין, במשך השנים, פלסטיק, היום פלסטיק עם נחושת, רובן היום בצורת הצורת T, כולם שטוחים, כולם דו-ממדיים. אחת ההמצאות הנחמדות שהגיעה עכשיו מישראל, זה המצאה ישראלית של דוקטור אילן ברעם, שהמציא intrauterine ball, מתוך הנחה שחלל הרחם הוא חלל ולא משהו שטוח, אז מדובר פה על התקן שמקבל צורה כדורית, והוא יותר מותאם לרחמים קטנים יותר. מעניין, עוד אין עליו מספיק מחקרים, אבל זה בהחלט מעניין. הדבר השני שיש לנו היום זה התקנים הורמונליים ולא הורמונליים גם, אבל קטנים יותר, שמיועדים בעיקר לנשים שלא ילדו, שגודל הרחם שלהם הוא יותר קטן. אז כל מי שפה קצת יותר מבוגרת או יותר מבוגר, יודע שלא נותנים התקנים לנשים שלא ילדו. אך ורק לנשים שילדו שני ילדים, שזה איזו המצאה מטופשת שאלוהים יודע מאיפה היא מגיעה, אבל ככה לימדו אותי, אמרו שזה גורם לדלקות, פוגע בפריון, גורם להריונות חוץ רחמיים, לא מתאים לנשים שלא ילדו. בקיצור, זו רשימה ארוכה שאין לי פה את הזמן פשוט להוכיח לכם שהכל לא נכון. אבל אם ניקח את האיגוד האמריקאי לגניקולוגיה, שאומר שלפי העדויות שהצטברו, נראה שהתקן תוך רחמי יעיל יותר, יש לו רמת סביעות רצון גבוהה יותר בנשים צעירות שלא ילדו בהשוואה לגלולות למניעת הריון. ואכן הם עושים היום קמפיינים מאוד גדולים, זה קמפיין בעיר ניו יורק של איגוד הבריאות, משרד הבריאות של ניו יורק, ו- you spent the night in Brooklyn but you left your birth control in Staten Island, maybe it's right, maybe it's time for an IUD. זאת אומרת, הם ממש דוחפים היום את ההתקנים. זה נכון שבארצות הברית יש teenage pregnancy מאוד גבוה שאין בארץ ברמה הזאת, אבל בהחלט זה גם משתנה בארץ, וגם נייר העמדה הישראלי של האיגוד שלי, של האיגוד לאמצעי מניעה, ממליץ בהחלט להשתמש בהתקנים גם בנשים שלא ילדו ונשים שהן בשנות העשרה לחייהם. ועוד פעם, העניין הזה של הבחירה, כשאנחנו מסתכלים על נשים, פה יש, היה מחקר נפלא בארצות הברית שנקרא Choice, שבו אמרו לנשים, קחו איזה אמצעי מניעה שאתם רוצות, אין עלות, תבחרו מה שאתם רק רוצות. אז 58% בחרו התקנים. וכששאלו צעירות, הסתכלו את הגילאים, 15-19, שאצלנו אוטומטית כולן מקבלות גלולות, בכלל בלי לחשוב, עדיין 40% מהן העדיפו לקחת אמצעי מניעה שהוא התקן. ואם אנחנו מסתכלים כמה מהם העדיפו, יש פה אימפלנט שזה אין בארץ, אבל אחוז הנשים שרצו גלולות היה הרבה הרבה יותר קטן. זאת אומרת, אנחנו נותנים אוטומטית לנשים משהו שהן לא תמיד כל כך רוצות, אם הם היו נותנים להם את הבחירה. ובאמת, בצ'וייס הזה, כשנתנו להם לבחור, אז כמו שהתחלתי את ההרצאה, אתם רואים שיש להם פחות הריונות בנשים שהיו במחקר הזה, לעומת מה שקורה בארצות הברית באופן עקרוני, גם pregnancy rate וגם abortion rate הרבה יותר נמוך. אני אסיים בהמצאה החדשה שישנה היום, שבעצם מחזירה אותנו 30 שנה אחורה, אבל עם אפליקציה באייפון, שזה נהדר, ויופי, אנחנו עכשיו נתחיל למדוד חום, כדי לראות שאנחנו לא נכנסות להיריון, ומתי זו אפליקציה שהומצאה basically בשביל להגיד לנשים מתי הן פוריות, מתי לקיים יחסי מין, אבל הן פתאום גילו את הפטנט שהרבה יותר טוב למנוע הריון, כי יש הרבה יותר נשים שהשתמשו בזה, והם עושים קמפיינים אגרסיביים ביותר, שהם מסוכנים בצורה בלתי רגילה. הם, קודם כל, הם מפרסמים מחקר, חמש דקות? יש לי פחות, אני יכול להוריד את הקצב. הם מפרסמים
מחקר אחד שבו הם מראים שהם בבטיחות של 94%. שזה בעצם יותר ממה שהראיתי לכם לפני שנייה לגלולות. זאת אומרת, הגלולות בטוחות ב-91% והמדידת חום בטוחה ב-94%. אז בוודאי, כשלוקחים נשים ומצלצלים אליהם כל יום ושואלים אם הם מילאו את החוברת ואם יש להם, הם עשו את המדידה של החום ולוקחים את הנשים הנכונות, יש המון קבוצות של נשים שהאמצעי הזה מתאים להם, נשים מבוגרות, כמו שיש נשים שמסתדרות נפלא רק מלבדוק את ריר צוואר הרחם שלהם ולמדוד חום בבית, אבל זה לא מתאים לצעירות. אני רוצה לראות את הצעירה שהחבר בא אליה ולוחץ עליה שלא להשתמש בקונדום, וכי אין לה קונדום בבית, כי יש לה דייזי והיא שומרת את על עצמה עם האפליקציה, והוא אומר לה, בואי נקיים יחסי מין, והיא אומרת לו, לא מותק, זה אדום, אני לא יכולה היום לקיים יחסי מין, והוא גם משתכנע מזה, והיא גם משתכנעת מזה, שלא לדבר על זה שאני לא רואה את הצעירות שמודדות לעצמן חום כל יום, אבל הם פתחו במבצע של אינטרנט, היום הדבר הזה עובד בעיקר על צעירות למרבה הצער, כי השיטת אמצעי מניעה הזאת תתאים יותר למבוגרות. ובאינטרנט הם פשוט יוצאים בצורה קיצונית מאוד נגד גלולות. זה מתקפה שלמה על הגלולות של לספר כמה הגלולות נוראיות, הם מפרסמים בפייסבוק, איזה נהדר זה ואיזה בעיות עשו לגלולות וכל מיני בעיות כאלה, ויש אחוז מאוד גבוה של בחורות שמשתכנעות, ואנחנו יודעים שכשנשים עוזבות גלולות, כשנשים עוזבות גלולות, הן בייסיקלי בוחרות לרוב באמצעי מניעה שהוא הרבה פחות טוב והרבה פחות יעיל מהגלולות, ואז הן נכנסות להיריון ואז יוצא כזה כמו שאנחנו רואים פה, I was planned, I was not me neither. אז תודה רבה.